כן, אנחנו הולכים להכין קרם המבוסס על ג'ל, קרם ג'ל, קרם שהוא בעיקרו מים, כ-90% מים וכ-10% שמנים צמחיים. בואו נראה מה אנחנו צריכים. עזרים, יש לנו קערת זכוכית, שקדולה, יש לנו בלנדר מוט, איזשהו כלי למדידת נוזלים, למדידת השמנים, מסורה. מבחינת החומרי גלם אנחנו צריכים את הג'ל בסיס, כל ג'ל, אפילו ג'ל אלוורה, מה שיש לכם בבית יכול להיות טוב, כל עוד הוא על בסיס טבעי. יש לנו שמנים צמחיים, כל שמן צמחי שנראה לכם טוב למטרה, אותה רובד של שמנים יעשו את העבודה בצורה מצוינת. אנחנו צריכים ויטמין E כנוגד חמצון, איזשהו חומר משמר, אפשר חומר משמר טבעי כמו בנזואין, או חומר משמר פחות טבעי, שיעריך את חיי המדף של המוצר, שזה פנוקסיאתנול. ויש לנו לציטין, קפסולות לציטין צמחי, שמשמשות לנו כחומר מתחלב בין השמנים לבין המים. בואו נתחיל לעבוד. אני לוקחת ג'ל בסיס, לא משנה כמה אני לוקחת, אני מחשבת עליו כ-10% שמנים תוספת. אני לוקחת פה כרגע כ-200cc. של ג'ל בסיס. אני לוקחת, אם יש לי 200cc, 10%, זה כ-20cc של שמן צמחי. אני רוצה להשתמש באבוקדו, גם שמתי אותו בקבוק שקוף שתראו את הצבע, הוא גם ייתן צבע יפה לקרם. הג'ל לא אוהב הרבה שמן, אז תמיד להתחיל במינון יחסית נמוך שזה 10%. אם תרצו להוסיף, אז זה תמיד להוסיף בהדרגה. הערבוב הוא ערבוב מאוד מאוד איטי, במטרה להחדיר את השמן לתוך הג'ל, כמה שפחות לשבור אותו. לתוך זה אני מוסיפה את הלציטין. את הקפסולה אנחנו פשוט יכולים לחורר עם קיסם. מוסיפה כ-1%. וכשנראה שרוב השמן נהיה אחיד עם הקרם, זה עדיין לא בדיוק אחיד, אבל זה נראה קצת יותר הומוגני, זה הזמן לעבור לבלנדר מוט. זה צי ממש ממש קלים, זאת אומרת עבודה מהירה וזה צי מחדים, צורה כזאת. כמה זה עצם כאלו, אנחנו נערבב עכשיו שוב פעם, כי יש אזורים שלא מגיעים למות. ותראו איזה קרם יפה יש לנו, נראה חלק, אחיד, גוון מקסים, ולתוך זה עכשיו אפשר להכניס עוד כל מיני חומרים שאתם רוצים בהתאם למטרה. אנחנו נכניס כרגע קודם כל ויטמין E כנוגד חמצון, אני מכניסה 0.5%, זה כ-20 טיפות.
ואני שמה כמובן גם חומר משמר, אני משתמשת בבנזואין, אני שמה 0.5%. אם במהלך הוספת החומרים אתם מרגישים שהג'ל לא לגמרי מכיל אותם, אז עוד כמה זצים עם הבלנדר מוט, וכדאי כמובן לשים את החומרים בהדרגה, אחד אחד, להרבב היטב, ולראות מה היכולת של הקרם ג'ל שלכם להכיל אותו. זהו, הקרם שלנו מוכן.